טוב, אנחנו בחושן משפט, בסימן ט"ז. אני חושב שהגענו ל-י"ז או י"ח, we begin the right and so left. אנחנו בט"ז, סעיף א'. Oh no, it's not ט"ז here. No, no, it begins in the half... I'm sorry. אז אנחנו בט"ז, רגע. כן. כן, כמה זמן נותנים להביא ראיה ודין הטלת חרם? אז כמה זמן נותנים אחד שאומר שיש לי ראיה? הגמרא אומרת שאחד אמר, נתנו לו 30 יום, כל פסק בית דין, נותנים לו 30 יום. אם יש כותל רעוע, כותל שהוא לא טוב, אז נותנים 30 יום לאיש כדי לתקן את הכותל. אז מפה למדו שהבדין יכול לתת 30 יום לאנשים כדי שיסדרו את הדברים שלהם. אז גם להביא ראיה נותנים לו 30 יום. אז אמר אחד מבעלי דינים, יש לי עד להביא. הוא אומר, יש לי עד באמצע הדיון, הוא אומר, יש לי עד. גם עד אחד חשוב, בגלל שעד אחד יכול או להסתעף עם עוד עד, או עד אחד יכול לחייב שווה, ואם הוא חייב שווה, אז זה מחייב אותו. אז עוד עד אחד זה גם חשוב. אז הוא אומר, יש לי עוד עד. אז נותנים לו זמן 30 יום, נותנים לו 30 יום כדי שהוא יכול להביא את העד. ולאחר 30 יום, פוסקים עדים. בצד לשלם, אומר הרמוס. זאת אומרת שהג נותנים לו 30 יום. אם אחרי 30 יום הוא לא מסוגל להביא ראיה, אז מה שהוא אמר לא שווה, והוא צריך לשלם. ואם מביאים אחר כך היסטור עדים, עכשיו, אם הוא לא יהיה מסוגל להביא עדים בתוך ה-30 יום, אז פוסקים את העדים לא מחכים יותר מ-30 יום. אבל זה לא אומרים שבגלל שהוא לא היה מסוגל להביא, זה נגמר. לא. אם הוא מביא עדים אחר כך, אז סותחים את העדים הראשון, ועוד פעם עושים דין חדש. ואם מביאים אחר כך היסטור עדים, ואם גלו וידוע לבדין שלפלוני ופלוני הם עדים בדבר והחיקו בנדוד, נותנים לו זמן עד שיכול להביא. עכשיו, כל זה שרק נותנים 30 יום, זה רק אם הוא אומר יש לי עדים. אם הוא אומר יש לי עדים, אז נותנים לו 30 יום. אבל אם הבדין בעצמו יודע ששתי עדים שיודעים את הכל, אז פה לא אומרים 30 יום, אומרים כל הזמן שצריך כדי להביא אותם. כן? אומר הרמו. והוא עדים, אם ידוע לבית דין שיכול לברר דבר חוץ תוך 30 יום, ואין נותנים לו זמן לבטלה, או עיון לקמן סימן צדיק חד. אז פה זה הפוך. אם הבית דין יודע שהוא יכול להביא את העדים בתוך 4 ימים, או בתוך שבוע, אז פה לא נותנים לו 30 יום, נותנים לו 4 ימים. זאת אומרת, זה עולה בשתי הכיוונים. אם סתם נותנים 30 יום. אבל אם הבית דין יודע שיש עדים קשה מאוד למצוא אותם, הוא יכול לתת לו אפילו חצי שנה. עד שהוא מביא את העדים. ואם באידך גיסא הם יודעים שהעדים זה קל מאוד להביא אותו, זה יקע יומיים, אז לא נותנים יום חודש, לא מבטלים זמן סתם. טוב, סעיף בייס. הדאי בזמן 30 יום, דווקא כשתבו תחילו בלא ראיה, וחייבו בית דין שבוע, שהיא שווה, וזה טוען, יש לי ראיה ואינו מצויה אותה בידי, ואינו רוצה לקבל שבועתו, אז נותנים לו זמן 30 יום. אבל אם טען תחילה, יש לי ראיה, ואינו מצויה, אתה בידי, מה צריך לתת לו זמן? וכשיביא, ישיב לו. אני דבר, בכל זמן שלא יביא, לא ישיב לו טענה. ואם חזה ואמר, אין לי ראיה, ישוב לו בלי ראיו. ויש מי שאומר שנשבע ונפטר ואינו נאמן להביא עוד ראיה. זה מעניין. אומר המחבר, זה הרמב״ם, שכל זמן, כל מה שנותנים 30 יום, זה רק אם הטענה שיש לי ראיה או שיש לי עדים הם באמצע הדיון. זאת אומרת, התחיל הבית דין והיה כבר פסק שהשני צריך לעשות שבוע. והוא אומר, אני לא רוצה את השבוע של השני. אני לא רוצה את השבוע של השני. אז פה אנחנו אומרים שנותנים לו 30 יום כדי להביא את הראיה. אבל אם בתחילת הדין הוא אומר, יש לי ראיה, אבל אין לי ראיה אחר כך, אז אומרים לו, אז לא מתחילים את הבית דין. בטעם שיש לך עדים, מתחילים את העדים, למה להתחיל בית דין אם יש לך ראיה שלא מצא בידיך? תביא את העדים, ואז נתחיל את העדים, את הבית דין.
זאת אומרת, לא מתחילים את ה... אם מלכתחילה הוא אומר, יש לי ראייה שאין לי כאן, אז אומרים, בזמן שיש לך את הראייה, תביא את העדים. כל זה לדוגמה. Did you bring some rabbis or not? No. אתה לא יכול מסוגל להביא אפילו אחד? אני אגיד לך למה. כי זה בלתי מוקדם. הכל זה והבדל. זה חמש וחצי. אני שאל, אתה לא מוקדם. מה זה מוקדם? אני לא יכול להביא רבנים, זה היפי. אם רב מגיע, הוא לוקח את הסנטר. מה שיהיה? לא. מהעובדל הוא הסנטר. לא, אתה לא כך. אוקיי. אוקיי, בקיצור. אז אומרים... אז כל העניין שהוא יכול לבקש 30 יום זה רק אם התחיל את הדין, ובאמצע הדין הוא אומר, רגע, יש לי ראייה. אבל אם מלכתחילה מה של ראייה, אז אומרים לו, דוחפים כל הבייזים. עד שיש ראייה. עכשיו, אם הוא חוזר ואומר, אין לי ראייה, אחרי 30 יום. אז ודאי שעושים הפסק בינה. ויש מי שאומר שנשבע ונפטר ואינו נאמן להביא עוד ראייה. יש אומרים, כשהוא לא נאמן, להביא עוד פעם ראייה. למה? בגלל זה כמו מודעה. זה כמו הודעת בדין כדי מהעדים דומים. Exactly. But it's not so the time. It's more the הודעה. בזמן שהוא אומר, אין לי ראייה, אז הוא מודה שאין לו ראייה. אז עכשיו הודעת בדין כמהעדים דומים. אז הוא יכול עכשיו חודש אחר כך, רגע, יש לי ראייה? לא. אמרת שאין לך ראייה. אז יש חשד של מזויוף, או של מתנה, אבל מכל מקום ההודעה עושה. זה מחלוקת. אומר הרמ"א, ואם אני דבר מבקש זמן כדי להשיב על הטענות, התובע... עכשיו, כל זה התובע, כל מה שדיברנו, שלא מתחילים את הדין. זה אם התובע אומר יש לי ראייה, אז אומרים תביא את הראייה לפני שמתחילים את הדין. אבל אם לא התובע, אלא אני דבר אומר, הוא מבקש זמן כדי להשיב על טענות התובע, הוא אומר יש לי כל מיני ראיות נגד התובע. אם נראה לבית דין שאינו אלא דחיו, אם הבית דין אומר, רגע, אני דבר אומר את זה, זה רק... זה סתם, זה דחייה בעלמו. אין נותנים לו זמן, אז לא נותנים לו זמן, בגלל שזה לא רציני, וצריך להשיב מיד, והנדבר צריך להשיב לו מיד. We receive something? The good news is I give you back what I borrowed. Oh. The bad news is that I ate up what I received. What do you mean? We got in the, she told me that we got 1,200 for you in the fishbowl. Oh, in the shamayim. Oh, you don't know how much in the shamayim is it. A guy called me this morning, you need 1,500 shekel dachus. Forgive me the money. I don't have it. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You have a star? I have a star. Oh, no, star is home. I write your shover. So you don't have even a part? No, I don't have nothing. I ate it up. What do you mean you ate it up? 1,000, how much? 1,200. Zero? It's a joke. So, no, you have to give me 100. I need to give you 1,100. 80. 1,080. Yeah. 1,080. When you have? Yeah. Soon? Next month. It's almost the first of the month. It's the 26th. Okay, the first of the month. So I can borrow the money on that. No, not the first, the fifth. You have 1,000, which is the first? Still the fifth, the fifth. I don't get money from the fifth. So borrow me money. I don't have money. You're a rich man. Oh, come on. I don't have money. What do you mean you don't have money? Sakton, I have a shame of rich. I lend it all to the yeshiva. I'm also waiting till then. You have a reputation of a rich man. Okay, that's always a good thing. It's a messiah. The Rebbe also has like this. Yeah. Straight away pays. Bill comes in the field. Yeah. Remind me to this Rosh Hashanah, but I will do it. Okay. Okay, so I speak with you, but okay, but I can't borrow the money in the smach. That's the 15th you give me. Fifth. Okay, the fifth. Fifth of November. Very good. Fantastic. That is a very good news. Okay, let's go. Okay, ama echad mi ba. Okay, as omer haramo, sheim ani dva omer
שאם הנדבע אומר שהוא רוצה יותר זמן, כן? אז אומרים לו, רואים, אם זה רק דחייה בעלמא, אין נותנים לו זמן. וצריך להשיב מיד. אבל אם נראה לבית דין שצריך זמן כדי לחשוב ולשום ליבו על הדבורים, אבל אם הבית דין רואה שכן צריך זמן לנדבע, כדי להגדס את, I have to learn the dosher, you know, like the lawyer said, I need 3 months to learn the proof. אז אם הבית דין רואה שזה כן, יש כן דבר נכון לתת לו זמן, כן? נותנים לו זמן כפי הצורך, לפי מה שהוא צורך. אבל אם כתב בשטר שיפכו לו בלי דחייה כל תנאי שממון קיים, אבל אם כתבו בשטר, היו אנשים, אני אבר יו מוני, אני מלווה לך כסף, אני כותב בשטר שאין לך זכות אחר כך לעשות לי בעיות. אתה חייב לתשלם מיד. אתה אומר בסדר. אז זה תנאי בממון. תנאי בממון זה קיים. אז זה יכול לבטל את הזכות של הנדבו. לבקש, שתיים. זה מעניין, זאת אומרת, אפילו על פי תורה מותר, אבל בגלל שזה תנאי שבממון, וכל תנאי שבממון קיים, אז הוא יכול לעשות תנאי שבממון, שלהגיד שהוא לא, הוא מוותר, הוא מוותר על הזכות הזה שיש לו זמן. סעיף ג' טען אחד מבעלי דינים, יש לי זכות בעדים או בראיה, ואין יודע ביד מי הוא, כן? הוא אומר, אני יודע, אין לי עכשיו ראיה ביד, אין לי ראיה ביד, והעדים, אני לא יודע איפה הם נמצאים, אבל אני יודע שהאנשים, כמו אחד סיפור, היה סיפור בינך ובני, או סיפור בין ראובן לשמעון, מריבות, כסף, הוא אומר, אני זוכר שהיו הרבה אנשים שם, אבל לא זוכר מי, לא זוכר מי. אז יש עדים, אבל לא יודעים איפה העדים. כן? חייב הדיין להטיל חרם על כל מי שיודע לו זכות בעדים. או בראיה שיודע על הדין. אפילו אם הזכות של העדים והראיה יודע בהם, מי שכנגדו חייב להגיד. בין שמי שכנגדו, זאת אומרת, כל אחר, יש חרם, הבית דין אומר חרם על מי שיודע ולא מביא. או שיש לו את הראיה, הוא צריך להביא את הראיה, או שהוא יודע עדות והוא חייב לבוא לידים. כן, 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 זה לא תעמד על דם רעך, ואתה צריך, כן, כן, כן. אומר הרמו, והעין לכמן סימן עין א', סימן זין, כיצד נותנים חרם? שם אומרים כנגד, הוא פסול, אישה ואו אם נותנים חרם על זה, אוקיי. שם לא לומדים כל הסוגיה בעזרת השם נלמדים. אז יש, זאת אומרת, לא רק מי שהוא שם חרם על זה, אבל גם מי שיודע כנגד העדות, הוא חייב לבוא. למה? בגלל שגם מצווה להציל שלא יצאו ממון שלא כדין. וכמו שאתה אומר, זה מדין ולא תעמוד על דם רעך. טוב, סיב ד' האומר לחברו שתה בידך, זכות יש לי בו. אחד אומר, יש לי זכות בשטח שלך. כן? אז תלוי. אם השני מודה שיש לו זכות בזה, חייב להוציא בבית דין, ובית דין יעתיקו מה שכתוב בו, מזכותו. אבל אם הלא אומר שאין בידו שטר, שיהיה בו שום זכות לזה, אין מחייבו אותו להראות השטר לשום אדם. אני אומר שבשטר שיש לך נגד ראובן, יש לי גם זכות בזה, גם ראובן חייב לי כסף. אז אם אתה מודה, ודאי שאתה צריך להוציא את השטר לפני בית דין, והבית דין מעתיקים מה שכתוב בשטר, ומחייבים, נותנים למי שאומר שיש לו זכות, זכות. אבל אם השני אומר, אין לך שום זכות, אז אני לא חייב להוציא את השטח כדי להוכיח שאין לך שום זכות. נראה עוד מעט, לא כל הזמן. אבל אם יראה זה להכין חרם סתם, על כל מי שיש לו בידו שטח שיש לו זכות בו, שיראה חרם, אבל מותר לעשות חרם. אומר, אני שם חרם על כל מי שיש לו שטח, שבתור השטח יש לי זכות והוא מצניע את זה, הוא לא רוצה להביא את זה, שהוא יהיה בחרם, הוא לא מראה את זה. ואם טען זה, בוודאי שהוא יודע שהשטח שיש לו זכות בו הוא אצלו. הרי זה נשבע עשד ואינו שאינו אצלו. עכשיו, קודם כל מה שאמרנו שהשני לא צריך להגיב. והשני לא צריך להוציא את השטח, זה רק אם השני אומר בתורה צויפק, בצורת שמו. אבל אם הטובה הוא בברי, הוא אומר, אני יודע שיש השטח, ובתור השטח הזה יש לי זכות בו,
ואני רוצה שתביא לי, שתראה את השטר הזה שיש לי זכות בו. אז אם זה בורי, והשני אומר, לא, אין לי זכות, אין לך זכות בשטר שיש לי. אז הוא צריך לעשות שבועת עשת. שבועת עשת שאין לו שטר שבזכות עבור שימוי. אבל אם הוא מודה, ודאי צריך להיות לבייזין את הזכות. סיף, המוצא שטר על חברו, והלא טוען שיש בו זיוף. אני מוציא שטר בחברו שאתה חייב לי $1,000, כן? ואתה אומר לי, זה מזויף. כן? ושאל שיתנו לו תפיסת השטר, כדי לדקדק בו ונותנים לו, אף על פי שכתוב בו, בלא תפיסת תופס מזה השטר. אז אם הוא טוען שהשטר מזויף, יש לו זכות לקבל צילום של השטר. זה נקרא תפסת שטר. כדי שהוא יכול להוכיח בתור השטר שזה לא שטר נכון. ואף על פי שכתוב בשטר, שלא, כתוב בשטר, בלא תפיסת תופס מזה השטר, אפילו שכתוב בשטר שהוא לא צריך, שאין לו זכות לקבל צילום, גם כן נותנים, בגלל הם אומרים שגם זה אולי מזויף. גם זה, גם השורה הזה אולי מזויף. אז הוא צריך להביא את זה. טוב, היום גומרים את זה, זה קצר. מה? כן, ודאי. Very good. People say this. You remember when we begin with him? We don't remember. Okay, we stopping here.